אוקיי. יוכי, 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 יוכי. פעם ראית... אתה לא מכוון עליו. רגע. צריכה להיות בוגרת בפעם אחת. וואו. אתה מכוון על כולו. גדולה, היא מדברת כמו גדולה. בוגרת בפעם אחת. אבל איפה? פעם ראיתם כלב עם מוצץ כזה? זה כלב עם מוצץ, זה כלב מיוחד. שהוא מוצץ אותו הפוך. לא, עדיין לא מוצץ. כלב עם מוצץ. איפה ראיתם דבר כזה, תגידו לי? אבל תעביר את זה הלאה. לא לעצבן אותו. אל תעשו את הפעולות האלה. זה מי יורד ממנו. לא יודע שרוצים לצאת. קופיק אותה. שימצץ. נו, שימצץ. פעם, גם זה מוצץ. הוא לא מזנק.